אתה. רק שלא יזרוק על הגבר. אתה. שלא יזרוק. בעדינות, בעדינות. עיניים. כן? הופה. גזירות. את זה? הנה גם ים זורק. הוא אוכל. ים עוד לא זורק, הוא רק אוהב לשים בפה. ביי ים. אני אצלח. כל הכבוד. ליאם. High five. Good job. Did another star. Star. דרגות. דרגות. יא! כן! כן! זה אחד גדול. שלום. ועדיף, לא, קצת לא טובה. טובה, לא להרביץ. אני יכולה לעשות לו טובה.